אני רוצה להגיד עוד פעם תודה רבה לאוטרן על הווידאו ספונסרשיפ. תודה רבה. זה לא טריוויאלי, ובכל דבר תוכלו לראות את זה over and over again, את ההרצאה המעולה של החבר'ה האלה. ולהשתית טלפונים אם קודקתם אותם בהפסקה. בואו נקבל שוב את אורי ואת אורן. טוב, אז מקווה שכולם הספיקו לשירותים בהפסקה. בחלק הזה של הערב אנחנו נעשה מופע אומנותי עם ריקוד עם נרות על הקרח. אבל לפני כן נראה איך את מה שראינו בחלק הראשון, את כל הפיצ'רים של אקמסקריפט 6 אפשר כבר לקבל היום. אז השקר הזה משקר, כי אנחנו לא נדבר כרגע על טייפסקריפט, תחזיר אותו אחורה. לפני שנדבר על טייפסקריפט, נראה קצת מה שהדפדפנים כבר תומכים בו היום. אז אורן, אתה יכול לפתוח לי את בכרום את הלינק של ה-ESS Features? אורן, היא נערת הגלגל שלי כעת. ESS Features, יש אותו בהתחלת המצגת, נראה לי שקף חמישי או שישי ככה. ממש בהתחלה, Current Status. כן, זה. זה בדיוק שקף. מיד תראו על המסך רשימה של כל הבראוזרים ובאיזה פיצ'רים הם תומכים. יש כאן גם לכל אחד לינק ש... רואים הכל? מה שרואים רואים. יש לכל אחד לינק שמראה, מסביר על הפיצ'ר. סתם לדוגמה, Arrow Functions, אנחנו יכולים לראות, זה השורה הראשונה, שזה נתמך ב-Firefox, אבל עדיין לא נתמך בשום דפדפן אחר. אגב, גם Node.js תומך בחלק מהפיצ'רס, יש פרויקט בשם Node Harmony בנוד 0.11 שמוסיף את התמיכה עם איזשהו פלג. מינוס הרמוני, בדיוק, אז אפשר לראות כאן גם מה נתמך על ידי Node Harmony. אז ראינו ש-Arrow Functions נתמך ב-Firefox, אז כן, יש כאן, אפשר לראות גם כאן Const שנתמך ב-i10, זו השורה הראשונה עכשיו במסך. ב-i11, סליחה, לא ב-10. וואו. ב-i6 הוא בטוח נתמך. אם תוכל לפתוח לי את ה-Developer Tools של Firefox דווקא, יש לנו כאן Firefox ברקע, או, הוא אפילו פתוח. אני לא יודע אם רואים, בוא תגדיר כאן איזשהו Arrow Function נחמד. איזה מלך, איזה מלך. תעשה איזה var f שווה ל... תעשה אולי זה, שזה יצא החוצה. ככה? לא, לא, פשוט תגדיל את זה שזה יצא החוצה. וואו, פיירפוקס. פיירפוקס! כן, גם לפיירפוקס יש developer tools נחמדים. תעשה איזה F שמקבל את name ומחזיר את hello name. hello plus name. עם רווח hello. אוקיי. והגדרנו פונקציה חדשה, בואו נקרא לה. Hello undefined, כי לא עברת פרמטר, תעביר לה את קוקו הקוף, שי הקוף, בסדר, גם טוב. סבבה. שי דה מנקי. אז כן, כמו שאתם רואים, Arrow Functions כבר נתמכים היום בפיירפוקס. לא היינו צריכים להגדיר משהו מיוחד בפיירפוקס, זה פשוט עובד. Const, let. מה שאתם ראיתם ברשימה שרשום שנתמך, פשוט נתמך ואפשר כבר היום להתחיל להשתמש בו. הבאסה, שזה רק בפיירפוקס. תעבור שוב לסלייד שהיינו בו במצגת. אז לגבי כרום, הנה זה, הסלייד הזה תישאר בו רגע. לגבי כרום, אפשר להפעיל בו הרבה פיצ'רים של אקמסקריפט 6. תיכנס בבקשה ללינק של ה-Enabling Google Chrome. מי כאן מכיר את הכרום פלקס? יפה, אז כל מי שלא מכיר, שזה בערך 75% מהקהל, תכירו כרום פלקס, כאן אפשר לשחק עם מאחורי הקלעים של כרום. בכרום בעברית הם מזהירים זהירות, שינויים אלה עלולים לנשוך, הזהירות. אחד האופציות שיש כאן, איפה זה? תחפש כאן הרמוני? כן, נכון, תודה רבה. אז אפשר לראות כאן שעשינו Enable Experimental JavaScript, שזה בעצם פותח את כל האקמסקריפט 6 פיצ'רס שכבר נתמכים בכרום. אל תשתמשו בזה בשביל קוד בפרודקשן, כי זה הסטנדרט עוד לא סופי ויכול להשתנות, וגם לא בטוח שזה הכי יציב במימוש שלו עכשיו בכרום, והדיבלופר טולס עדיין לא תומכים.
אורן, תפתח לנו את ה-Developer Tools. תפתח את הקונסול שלו, את הקונסוליה, ואם אפשר להגדיל... קונסול ב-HTML, ידעת? יפה, יפה, יפה. מגניב. ובוא נגדיר סימבול. בוא נגדיר איזה S שווה ל-New Symbol. איזה חמוד, הוא רושם ור, הוא משקיע, הוא לא סתם מגדיר משתנה גלובלי. מוחקתי עכשיו רגע. S שווה ל-New Symbol. אתם רואים, יש לנו את זה כבר באוטו-קומפליט. סבבה. עכשיו בוא נגדיר אובייקט A, ותגדיר ב-A name, נניח קוקו. name? כן, סתם name. ובוא נדפיס את A. קונסול נקודה לוג? או ככה, או קונסול נקודה לוג. בוא נדפיס את אובייקט נקודה קיז של A. לא, את אובייקט, או גדול, נקודה קיז של אקמסקריפט 5, מחזיר את כל הקיז של מערך, של A. של A. סבבה, הגדרנו במשתנה הזה כניסה name, אנחנו רואים אותה כמו שמצפים. עכשיו בואו נגדיר, נכניס ל-A משהו בכניסה S. בואו תעשה A במקום ה-S. פשוט תגדיר... S ככה? לא, לא ככה. תגדיר A במקום ה-S. אני לא בטוח שמימשו את הסינטקס בתוך הגדרה של אובייקטים. ותשים שם את הסיקרט לאבר של קוקו, קיקי, סבבה. למה זה לא עובד לנו? טם טם. טם טם טם. זה עבד בבית. תלוי גם אם יש לך, הדלקנו את הפלקס? הדלקנו את הפלקס, הדלקנו אותם. עשינו ריסטארט. לא, זה יגדיר כניסה בשם S. בואו ננסה ליצור מפ. בבית זה עבד לי עם אובייקט רגיל, כאן מאיזושהי סיבה זה מסרב לעבוד עם אובייקט רגיל. אגב, סתם על הדרך ראיתם פיצ'ר נחמד של סימבולס, שאי אפשר להמיר אותם לסטרינגים. אין להם to string, to string שלהם זורק error בכוונה, כדי שלא ישתמשו בהם בטעות במקומות שמצפים לסטרינגים. S זה הסימבול, כן. A במקום ה-S לא עובד לנו? תנסה רגע לקרוא ממנו, נראה מה הוא אומר. לא, A במקום ה-S. יכול להיות. כן, טוב, בואו נעבור הלאה. אז ראינו שאפשר להגדיר, זה לא קרה, ראינו שאפשר להגדיר סימבולס. בעיקרון מה שהייתם אמורים לראות זה שאני שם ב-A במקום ה-S איזשהו ערך, ואז שאני עושה עליו אובייקט בנקודה קיז, או שאני מדפיס אותו, אני לא רואה שהכניסה הזאת קיימת בכלל של הסימבול שהגדרתי. והדרך היחידה שלי בעצם לגשת לתוך הכניסה הזאת, לתוך הערך ששמתי בתוך המקום סימבול, אם יש לי את הסימבול עצמו ביד. אם אין לי את ה-S הזה ביד, אני לא יכול לדעת אפילו שהוא קיים שם, גם כשמסתכלים בדיבאגר לא רואים אותו. ממש נחמד. אז אתם, כן, רגע, יש שאלה? השאלה הייתה אם צריך נקודותיים, כמו הסינטק של רובי, אז לא, לא צריך נקודותיים, זה אמור לעבוד ככה. זה experimental features, כנראה שיש לו גרסה קצת שונה של חום. השאלה הייתה איך הוא יודע שזה לא variable רגיל, הוא יודע שזה לא variable רגיל כי S מצביע פשוט לסימבול. S זה פשוט השם של המשתנה, זה שוב לא כמו symbols ברובי, S הוא reference לאיזשהו symbol, לאיזשהו unique ID שהגדרתי בתחילת התוכנית. מה רצית להגיד, אורן? כי הגדרנו את A בתור S, כן, הגדרנו בעצם את S להיות new symbol ובעצם יצרנו symbol חדש ועכשיו בדיוק, זה לא איזה string או משהו, אלא S זה פשוט הרפרנס לסימבול שיצרנו. בוא נראה אם זה עובד. סתם בשביל הכיף. Window, צודק. אין לו value, אפשר לתת לו איזשהו description. שוב, הדוגמה עבדה לי בחרום בבית, כנראה... הדגמנו לכם כאן בצורה יפה שאקמסקריפט 6 עדיין אקספרימנטל והוא לא עובד בכל המקומות אותו דבר. אז זה טייקאווי לא פחות חשוב מהטייקאווי על איך סימבולס עובדים. אז בעצם ראינו שהבראוזרים תומכים, לא תומכים, קצת תומכים, אולי תומכים בפיצ'רים של אקמסקריפט 6.
ובגלל זה יש לנו כמה פתרונות. הפתרון הראשון שנדבר עליו, וגם המרכזי שנדבר עליו, זה TypeScript. מה זה TypeScript, אורן? TypeScript זה בעצם הפתרון של מייקרוסופט. מי זוכר את מייקרוסופט? מאינטרנט אקספלורר? אותה חברה, תודה רבה דקל שאת זוכרת, אותה חברה שפיתחה את אינטרנט אקספלורר, עשתה איזשהו שינוי תדמיתי, והחליטה שעכשיו היא גם עוברת להוציא דברים אופן סורס, בוא תתקרב אליי, עוזרת להוציא דברים, מתחילה להוציא דברים לאופן סורס, והיא הוציאה שפה בשם TypeScript, בניסיון לשפר את JavaScript, ולתת לנו כבר חלק מהפישרים של ES6 היום. הם לא מקבלים את JavaScript כמו שהיא. הם לא מקבלים את JavaScript כמו שהיא, כן, זה... אז TypeScript, אמרנו, נכתב על ידי מייקרוסופט, אבל בניגוד ל... מה שמייקרוסופט פעם היו עושים, שהם היו שמים את זה בוויז'ואל סטודיו רק וזה, הם הוציאו את זה ממש כאופן סורס, שחררו פקאג' ל-NPM, לפני 12 ימים בדיוק, TypeScript הגיע לגרסה 1.0 Release Candidate, ככה שהסינטקס כבר לא ישתנה, היא כבר יציבה ואפשר להתחיל להשתמש בה, שאלה חדשות טובות. חוץ מלתת פיצ'רים של אקמסקריפט 6, שתכף נעבור על כל הפיצ'רים ונראה דוגמאות, היא גם נותנת לנו type annotations, שבעצם אנחנו יכולים להגדיר אם אנחנו רוצים, למשתנים את הטייפ שלהם, ואז הקומפיילר בודק אותנו. למה זה טוב? תכף נדבר על זה. אבל חשוב לציין שיש פרויקט open source בשם definitely typed, שנותן לנו טייפים, את כל ה-type annotations, למלא ספריות, ל-jQuery, ל-AngularJS, ל-Ember, Backbone, באמת, כל הדברים הפופולריים קיימים שם, כולל דברים של HTML5, וכולל חלק מהדברים של ECMAScript 5, שאלות תכף. אז באמת היה פעם הנוטה שזה היה תמיכה מינימלית, ו-WebStore היה היחידי, אני חושב זה מגביר למצלו. אז זהו, הדבר הנוסף שחשוב זה שחוץ מלהתמך בוויז'ואל סטודיו, שזה מייקרוסופט רשמי שחררו, הוא נתמך במלא IDEs אחרים. יש כאן מישהו שלא עובד עם או ויז'ואל סטודיו, או ובסטורם, או אקליפס, או סבליים, או אימקס, או ויאים, או קלאוד 9? אף אחד, מצוין. אז כולכם, דקל, בסדר, דקל, אנחנו נכניס אותך לקלאוד 9. נוטפד תומך, כמו שהוא תומך בשאר השפות, נוטפד פלס פלס. אז יש תמיכה ממש מעולה בוויבסטורם, אני עובד עם וויבסטורם, עדיין לא מושלם, ויז'ואל סטודיו לא ניסיתי, אבל מספרים שזה גם טוב. סבליים גם שמעתי שהוא אחלה, את השאר אני לא יודע מה הסטטוס של התמיכה. בעצם, מה אנחנו מקבלים עם TypeScript מתוך ES6? אז קודם כל יש תאפת Arrow Functions. לפני שאנחנו נראה את הדוגמאות, נספר לכם על זה שמייקרוסופט, כדי שיכירו את השפה, הם פתחו לאתר, ואחד הפיצ'רים המגניבים באתר זה ה-TypeScript Playground. ה-TypeScript Playground נותן לנו פשוט להכניס קוד ב-TypeScript, להריץ אותו, וגם לראות איך הקוד הזה מתורגם על ידי הקומפיילר שלהם ל-JavaScript. כי בסופו של דבר, TypeScript מייצר לנו JavaScript, שאותו אנחנו נותנים לבראוזר. אם יש מצב שתלחץ על הלינק, יש מצב שאני אראה את זה. תתחיל בפת arrow functions, נראה אם זה יעבוד מכאן. זה לא עובד? אז תעשה את השיטה עם Ctrl-K אם זה לא עובד. יש לו קצת בעיה עם הלינקים כאן למצגת, תחזור אחורה. ותעשה את השיטה עם Ctrl-K, copy-paste. כן, איכשהו... כנראה בגלל שזה פרויקט של מייקרוסופט והפרזנטיישן זה של גוגל, הוא מזהה את זה כ-invalid link, אבל שנעשה copy-paste זה יעבוד. אז זה ה-TypeScript Playground, מה שתוכלו לראות עוד שנייה על המסך ברגע שהוא יעלה. יש כאן בעצם יותר מסתם משהו שמתרגם TypeScript ל-JavaScript, יש כאן ממש קומפיילר נחמד, מתישהו, כן, נקבל את התרגום. אז כאן בעצם אנחנו יכולים לראות דוגמה שראינו בסלייד הקודם עם ה-arrow function,
אני עכשיו מסמן את האירו, אורן יסמן לי עכשיו את הפונקציה הזאת, את השימוש באירו פונקשן, ואני אבדוק את נושא הקליקר, איך עובדים איתו? אז כן, כאן אתם יכולים לראות את ה-event.this-do-something עם החץ, ובעצם מימין אתם יכולים לראות שזה תורגם לנו לפונקציה אנונימית שמקבלת את event, קוראת ל-do-something, וכמו שהבטחנו לכם, אנחנו כבר לא צריכים יותר לדאוג לדיסק כשאנחנו עובדים ב-error functions, מה שהקומפיילר עושה לנו, אם הוא רואה שבתוך הפונקציה אנחנו משתמשים בדיסק, אז הוא בעצם יוצר משתנה בשם underscore disk שווה לדיסק בחוץ, ומשתמש במשתנה הזה. אם כאן לא היינו משתמשים בדיסק, בוא תוריד שנייה את הדיסק, אורן. אז אנחנו נראה שבעצם הוא לא יוצר את זה, פשוט מעיף את זה. קצת דומה ל-debt. מי שהיה כותב בקונבנציה של debt שווה this, אז זה הקומפיילר עושה לנו אוטומטית. אגב, אפשר לראות כאן שכמו שאמרתי, זה יותר ממתרגם, הוא גם יודע להציג לנו שגיאות, do something לא מוגדר, דולר לא מוגדר, זה עדיין מתקמפל, אבל הוא נותן לנו סוג של warning, שחבר'ה, יכול להיות שיש לכם כאן בעיה. נעבור לדוגמה הבאה, אם אתם זוכרים את הרסט השלוש נקודות ודיפולט שאפשר לתת שווה x שווה y, נראה איך זה בעצם ממומש עובד היום בטייפסקריפט. בעצם הפונקציה add מקבלת x ו-y, ראינו אותה גם קודם באחד הסליידים, וככה היא מתורגמת ל-JavaScript. כל מה שהדיפולט value עושה, הוא מוסיף לנו כאן, אם הטייפ אוף של המשתנה שביקשנו לתת לו default value undefined, אז ניתן לו את הערך שהגדרנו ב-default value. מה שאומר שאם הייתי מעריך פרמטר, undefined, אני נשמע שבאמת עדיין לא מקבל את הדיפולט פרמטר, שזה קצת אולי משהו סמנטיקה, לא? אנחנו משווים את הטייפ של y ל-undefined, זה אומר שאם הייתי קורא באמת, מה שאורן אמר, שאם הייתי קורא ל-add של 8 פסיק undefined, אז היה עושה add של 8 פסיק 12. יפה, ואז הוא כנראה שזה כן יתמוך לאחור, כי זה כן יהיה undefined עצמו ולא ה-string undefined, ואז באמת אנחנו נקבל את ה-undefined ולא את ה-12. כן, אז זהו, אז זה לגבי ה-default value. ה-rest parameter, כמו שאתם רואים, זוכרים שאמרנו שהוא חוסך לנו את ההתעסקות עם arguments, אז זה בדיוק מה ש-rest עושה. בעצם ברגע שאנחנו מעבירים את הרסט, הפונקציה יוצרת כאן מערך ומתחילה לדחוף לו את כל הארגומנטים שלנו החל מהמקום שביקשנו. כאן למשל, בגלל שזה הארגומנט השני, אז אנחנו יכולים לראות שהיא דוחפת החל מהארגומנט פלוס אחד, שזה בעצם הארגומנט השני של הפונקציה. אז בעצם זה, הקומפיילר מתרגם לזה, ואפשר לראות כאן עוד דוגמה ל-Arrow Function נחמד. שימו לב איך הקוד מתקצר לו ונהיה הרבה יותר ברור לעומת אם היינו כותבים אותו ב-JavaScript טהור וכשאנחנו כותבים אותו ב-TypeScript עם הפיצ'ר של ה-REST ושל של ה-REST פרמטר ועם ה-Arrow Function. אורן, אתה רוצה להוסיף משהו? לא, אני רוצה להתאר את הבעיה עם ה-Undefined כי אנחנו נעבר בתור סטרינג. עם undefined, מה זאת אומרת, אם יעבירו את המילה undefined? אנחנו נדבר על זה אחרי זה. סבבה. בואו נמשיך לדמו הבא. דיברנו על קלאסים, בואו נראה איך TypeScript מתמודד עם קלאסים. אתה מכניס אותנו ללינק. בעצם נראה מצד שמאל הגדרה של קלאס, ומצד ימין את הגדרת נקודה פרוטוטייפ הרגילה שאתם רגילים לעשות. אז יש לנו כאן קלאס animal עם monkey שעושה, זה monkey קצת משוגע, הוא נובח. ובעצם אתם יכולים לראות שהחצי מסך, ה-14 שורות כאן, יתרגמו לבדיוק פי 2, 28 שורות ב-JavaScript. אגב, TypeScript, אתה יכול להוסיף את המילה private אם אתה רוצה, זה יתקמפל. חלק מה-type annotations, הוא נותן לנו להגדיר על פונקציות שהן private וגם על משתנים, ואז הקומפיילר צועק עלינו. כאן הוא יצעק עלינו למשל, כי אנחנו, כאן הוא היה public ופתאום הפכנו אותו ל-private, הוא לא אוהב את זה. כן, ולמה זה לא נפתר? לא, כי אתה מתיר פרייבט בוא תקרא לזה תוק, בדיוק, זהו, זה יסתדר. כן, הוא לא יכול לעשות לזה override בגלל שכאן זה היה פרייבט. ובעצם אתם יכולים לראות כאן, למשל בקונסטרקטור של מנקי, שאנחנו קוראים לסופר שלו.
למרות שכאן לא ציינו את זה בגלל שהוא extends animal, אנחנו כאן בעצם בקונסטרקטור, בקוד המיוצר, נקרא לסופר שלו, ואפשר לראות שהוא בעצם מגדיר כאן את הקלאס בתור איזשהו פונקשן, מוסיף לו דברים על הפרוטוטייפ. ספציפית זה שאמרנו שהפונקציה פרייבט זה לא באמת משנה, כי שוב, זה רק לטייפים. רק זה רק בעצם רק קומפילציה אצלו. בדיוק. רק אצלו הוא יבדוק את זה, ומה שהוא יעשה הוא יבדוק בזמן הקומפילציה, ויבדוק, יגיד האם זה חוקי או לא חוקי, וכמובן ייתן ארור אם זה לא חוקי. במידה וזה לא חוקי, וזה כן חוקי, אז פשוט יקמפל וייתן לכם. כלומר, זה כן נעשה כמו קומפיילרים אחרים, כמו כל השפה סטטית, זה יעשה בצורה סטטית בזמן הקומפילציה. אז זה לגבי קלאסים, ונעבור לדוגמה הבאה של TypeScript, שזה מודיולים ששאלתם עליהם הרבה. כאן המקום לציין שהסינטקס של מודיולים ב-TypeScript הוא קצת שונה מ-ECMAScript 6, הוא דומה אבל יש קצת הבדלים. Same, same, but different, כי הם אשכרה היו צריכים למפות את זה למשהו שקיים היום ב-TypeScript. בעצם ECMAScript יודע לייצר לנו שני סוגים של מודיולים. CommonJS, שזה בעצם איך שנוד עובד, ו-AMD, שזה איך שריקווייר עובד. כאן בדיפולט הוא מייצר מודיולים של ריקווייר, בעצם אני עושה כאן, זה הקוד TypeScript, הוא מגדיר מודיול בשם זו, שיש בו פונקציה בשם visit, פונקציה בשם watch animals, ושני דברים שהם בעצם פונקציה אחת פרטית, שהיא לא exported, וגם המשתנה הוא כאן לא exported, זה אומר שמבחוץ למודול תהיה גישה רק לויזיט ולוואץ' אנימלס. שימו לב שהוא תלוי בשני מודולים אחרים, בזיברה ובאלפנט, ואנחנו יכולים לראות איך זה יתרגם לנו יפה לסינטקס של require.js, בואו תעביר טיפה ימינה, שיראו ממש את כל השורה. הוא בעצם הגדיר את כל הדיפנדנסי שלנו, הזריק לנו את require, exports, עוד ימינה, את זיברה ואת אלפנט, או מצוין. ובעצם בתוך הקוד שלנו, אתה תחזור אחורה? כן, כן, ראו את זה כאן. בתוך הקוד שלנו אפשר לראות שאנחנו מגדירים שזו, איפה הוא עושה לו כאן אקספורט, כנראה הוא עושה לו, הוא עושה לו, כן, בסוף, שהוא מעביר כנראה את זו, שזה הפונקציה של, תוסיף את המילה אקספורט לפני מודיול זו, בדיוק בגלל זה הוא לא עושה לו אקספורט. לפני מודיול זו תוסיף לו אקספורט. כן. אז בעצם אנחנו יכולים לראות שבסוף הוא שם לנו את var זו שווה ל-exports נקודה זו. ואז זה בעצם מה שזה גורם, בעצם הוא מעביר כאן, סליחה, הוא מעביר כאן את export נקודה זו לפונקציה, ומה שזה גורם זה שכל המתודות של המודיול הזה, כל הפונקציות, יועברו למתודה, ל-u-exported תחת השם זו. אז בעצם המודול הזה, מי שישתמש בו יהיה לו פרופרטי בשם זו, שבתוך הפרופרטי הזה יהיה לו את visit, את watch animals, ו-animals ו-private thing, אין לו שום דרך לגשת אליהם, הם בעצם פרטיים למודול הזה. עוד דבר אחד, בוא נחזור רגע לסינטקס. כן, בעצם אם אני משתמש בזו הזה, אם אני משתמש בו היום ב-Node.js, אז אני אצטרך לעשות נניח require זו, אם הוא מוגדר בקובץ זו, ולקרוא לנקודה זו בשביל לגשת למודול שהגדרתי בתוכו. כאילו ההגדרה כאן של המודול, היא מגדירה לי עוד רמה של אובייקט שאני מייצא החוצה תחת השם זו. אני יכול גם לא לעשות את זה ככה, בוא תוריד רגע את המסביב, את האקספורט מודול ואת הסוגריים האלה, פשוט תוריד את השורה הרביעית ואת שורה מספר 17 אחרי שתוריד את הרביעית. כן, ואת 18. האינדנטציה תמחק. סבבה, אני יכול פשוט לעשות ישירות אקספורט של functions, כמו שראינו בדמו הקודם של, בסלייד של modules, ואז אם אני עושה ישירות אקספורט, בעצם אני יכול לראות שהפונקציה שקיבלה את האובייקט אקספורט, היא בעצם עושה עליו ישירות אקספורט לפונקציות שהגדרתי כאן. כן, אז זה בעצם הסינטקס הפשוט יותר, שבו אני לא רוצה להגדיר כמה מודיולים בפייל, אלא אני רוצה לשמור על מיפוי של פייל אחד זה מודיול אחד, ולעומת זאת אני יכול לעשות כמו שעשיתי קודם, ולהגדיר כמה מודיולים בפייל, חלק פרייבט, חלק פאבליק, בעצם זה מאפשר לי לעשות איזושהי רמה נוספת של אבסטרקציה, אם אני רוצה.
נחזור לסלייד. השאלה של שי יקירנו זה מה קורה עם namespacing. אז יש לנו כאן שתי רמות של namespacing, namespace בתוך JavaScript ו-namespace בתוך TypeScript בשביל הקומפיילר. בעיקרון ה-namespace ב-JavaScript עובד כמו ב-JavaScript רגיל. ברגע שאני עוטף את זה במילה module, אני יוצר בעצם איזשהו namespace שכל מה שבתוכו יהיה תחת נניח זו, תחת אובייקט בשם זו. אפשר לעטוף אותו, לעשות nested modules, אפשר לשחק עם זה. בואו נחזור לסלייד. וזה גם אפשר לראות, בזה שתמיד יש לנו מעטפת של function בעצם, זה אומר שיש לנו סקופ חדש עם בדיוק רק בדיוק מהדברים האלה. אוקיי, אז בעצם השוס שבעצם TypeScript מוסיף לנו שאת זה אין ב-ECMAScript 6, אבל הוא נותן לנו הרבה יכולות, לדעתי זה שוס, זה optional typing. למה אני אומר optional? כי כמו כל הפיצ'רים שראיתם שיש עכשיו ב-ECMAScript 6, והוא תומך בהם, אתם לא חייבים להשתמש בזה. אתם יכולים לקחת קוד סטנדרטי ב-JavaScript ולקמפל אותו ב-TypeScript, הוא יעבור יופי, ואתם יכולים להתחיל להשתמש ב-Fat Arrow Functions, ב-Modules, ב-Classes, ב-Rest Parameters וגם ב-Type Checking שלו, אבל אתם לא חייבים. איפה שתשתמשו הוא יעזור לכם, איפה שלא תשתמשו הוא פשוט ישיר את זה איך שזה. לפני שניכנס לאינטרפייסס, היו כאן קודם שאלות, יש עדיין שאלות? כן, שאלה מאחורה. שמת לינק לאיזושהי ספרייה שאמורה לתת אופשנל טייפינג לספריות קיימות, אם הבנתי נכון? השאלה הייתה לגבי הלינק ששמנו קודם, תחזור, definitely type, כן. אז השאלה היא אם הטייפ אנוטיישן הם נפרדות או שהם שכתבו את הספריות והכניסו לקוד עצמו? אתה יכול לתת קובץ נפרד של טייפ אנוטיישן ולתת לקומפיילר קמפל מול זה? או שאתה חייב את כל הספרייה לכתוב מחדש? שאלה מושלמת, האם אני צריך לקחת את הספרייה הקיימת ולהתחיל להוסיף לה את הטייפינג בתוכה, או שאני יכול בקובץ נפרד להוסיף טייפס לספרייה קיימת? אני חושב שצריך את המחסות, מי חושב שצריך באמת מחדש ללכת ולקבל ספרייה מ-0 שהרניין, ומי חושב שלא, שפשוט מוסיפים משהו בחוץ? אוקיי, אז התשובה היא שטייפסקריפט תומך בקבצי דיפינישן, הסיומת שלהם זה נקודת D, נקודת TS, שכל מה שהם מכילים זה אינטרפייסים, שהם בעצם מגדירים את הטייפים של כל מיני דברים. בואו ניכנס רגע לדפינטלי טייפט, כאן הלינק אמור לעבוד, תיכנס אליו. בעצם מה שנראה עכשיו זה פחות או יותר הסלייד הבא, אז בואו נראה אותו ככה בלייב. אפשר לראות כאן את כל הספריות שנתמכות על ידי הפרויקט הזה. בואו ניכנס סתם לדוגמה ל-AngularJS, סתם. לא יודע, סתם קפצתי, זה בדיוק היה האחרון במסך. אפשר לראות כאן את כל המודולים של Angular שבאים איתו בדיפולט, קבצי נקודה D נקודה TS, בואו ניכנס ל-Angular נקודה D נקודה TS, ואפשר לראות כאן, בעצם תגדיר לנו אותו קצת, ש... כל הקוד של Angular נמצא בתוך מודול בשם NG. הקיוורד דיקלר כאן אומר שבעצם לא נוצר לנו כאן שום קוד למודול הזה, אלא זה רק דיקלריישן שלו, זה רק בשביל הקומפיילר. ואפשר לראות כאן A Angular Static, זה האינטרפייס של המשתנה גלובלי Angular. אז אפשר לראות כאן את כל המתודות שלו. אפשר לראות כאן את angular.copy, angular.element, isArray, isDate, ממש את כל ההגדרות, כולל איזה שהם דוק סקריפטס. ובסטור למשל, ברגע שאנחנו נותנים לו כזה קובץ, הוא יודע לעשות לנו אוטו-קומפליט, כשאנחנו עושים הובר על מתודה להראות את הטייפים שלה, את הדוק סטרינגס, ממש נחמד. בוא נחזור למצגת. אגב, עניתי על השאלה? עניתי על השאלה? מצוין. אז כמו שראינו, תחזור סלייד הבא, תחזור סלייד הבא, תחביר מצוין. זה הבא. כן, כמו שראינו, אני כאן מגדיר איזשהו אינטרפייס. פול סקרין. אני מגדיר כאן איזשהו אינטרפייס לוקיישן, זה לקחתי גם מהטייפסקריפט, מהסטנדרט לייברי שלו. זה בעצם ווינדו נקודה לוקיישן, יש לו הס הוא סטרינג, פרוטוקול שהוא סטרינג, יש לו כמה פונקציות. מה שאני רוצה שתשימו לב זה לסימן שאלה הזה. בעצם כל פעם שאני מגדיר פרמטרים של פונקציה או אינטרפייס, אני יכול להגיד שהם אופשנל,
שאפשר או לספק אותם או לא, וזה בסדר. אני עושה את זה עם סימן שאלה נקודותיים. את הטייפים, כמו שאתם רואים, אני מוסיף בנקודותיים, סטייל פסקל. יש כאלה שאוהבים את זה, יש כאלה שלא אוהבים את זה. בדארט למשל, הם שמים את הטייפים, גם בדארט, בשפה של גוגל, יש אופשן על טייפים, הם שמים את הטייפים, שמים את הטייפים כמו ב-C לפני השם של המשתנה. זה יוצר... ככה נראה יותר ג'אבסקריפט, שיש לך קיז, כאילו, קיז, ו-values שאומר איזה טיפוס בעצם. גם נראה יותר ג'אבסקריפטי, וגם יש סינטקס אמביגויטיז שנוצרים כשכותבים את זה בשיטה השנייה, שטייפ רווח שמשתנה, כאן אין סינטקס אמביגויטיז, וזה גם עובד יפה עם הסינטקס של אקמסקריפט 6. אז זה אינטרפייס, ובעצם... מה אנחנו מקבלים מזה שאנחנו משתמשים ב-TypeScript? הכי חשוב, תזכרו, Types זה optional, אנחנו לוקחים פרויקט קיים, יכולים להתחיל להוסיף לו טייפינג, זה בעצם Zero Cost Migration. אנחנו רוצים להכניס את זה, אנחנו לא צריכים עכשיו ללכת על הכל ולהוסיף, אלא בזמננו החופשי. זה בדרך כלל זה יהיה לפרד פארטי, זה אדיר לפרד פארטי שאתה רוצה להשתמש ספרייה חיצונית, או שאתה רוצה לספק למישהו אחר חיצוני, לספק לו את הספרייה שלך, ואני לא לוקח, הנה הדוקומנטציה. אבל אני חושב שהדבר שאני הכי אהבתי, בשפות סטטיות, זה שאתה מקבל מההגדרה, אתה מסתכל על הקלאסים, ואתה מקבל דוקומנטציה של אין טיפוס, מה זה אמור להיות, קישור, אוטומציה, כאילו אוטומטי למקומות אחרים לחלקים, להגדרות של מקומות שונים, וזה החלק היפה, ופה אפשר לקבל את זה, וגם כן, זאת אומרת, זה אופציונלי, אם אני כן רוצה, אם אני לא רוצה, עדיין אני יכול לפתח ממש ממש מהר, אני אבדוק, זה לא בעיה, ואם אני רוצה להוסיף, אני מוסיף. מעולה, נכון, מסכים עם כל מילה. אינטליסנס, תחזיר אותי, מה? לאן ברחת לי? אינטליסנס, אוטו-קומפליט, ובסטורם עושה את זה מצוין, גם אם אני עושה קונטרול קליק על פונקשן, הוא לוקח אותי לפונקציה הנכונה בסרוויס, בפייל הנכון, זה מדהים, פשוט עובד כמו שהייתם מצפים שזה יעבוד מלכתחילה. ארור צ'קינג, רוב האירור של הטייפים הם אופשנל, תכף שאלה, רוב האירור של טייפינג ארורס הם אופשונל, הקוד בכל זאת יתקמפל, רק על סינטקס ארור הוא יעוף לי, ככה שמבחינתי אני יכול להתייחס אל זה כאל וורנינגס, ואו לכבד את זה או לא, בדרך כלל כשאני מתחיל עם פרויקט חדש, אני אתעלם מהם ובהדרגה אנקה אותם, וברגע שיש לי פרויקט שהוא כבר, זה לא קורה. זה פעם לא קורה. תתחילו פרויקט חדש עם אפס וורנינגס, שערו שם הנס הזה. לא, הכוונה כאילו שאני אעשה מיגרציה מפרויקט בג'אבסקריפט ואתחיל להוסיף טייפינג, בהתחלה אני אקבל מלא וורנינגס, הפרויקט יתקמפל, ובהדרגה אני אתחיל להוריד את הוורנינגס ועבור לפרויקט שהוא נקי מוורנינגס. זו הייתה הכוונה, תודה שהבהרת שזה לא ברור. ריפקטורינג, בוויבסטורם הריפקטורינג עם טייפסקריפט עדיין לא מושלם. יש דיווחים שזה עובד ממש טוב בוויז'ואל סטודיו, אתם מוזמנים לנסות. ואחד הדברים שהכי נחמדים, אם בג'אווה אתם תמיד צריכים לכתוב int x שווה ל-5, למה אתם צריכים להגיד לו שזה int אם זה שווה ל-5? הוא יכול לבד להסיק את זה מזה שנתתם לו את הערך 5. ויש מקרים שבג'אווה עם generics אתם רושמים list של x, נניח list של string שווה ל-new list של string, מאוד מסורבל, מאוד הרבה קוד. אז בעצם, תתכונן להיכנס ללינק, בטייפסקריפט יש פיצ'ר ממש נחמד שנקרא טייפ אינפרנס. הקומפיילר יודע לבדו לנחש את הטייפ של משתנים באמצעות, בוא תיכנס ללינק שנראה את זה בלייב, זה בשיטת הקונטרול קיי. הקומפיילר יודע בעצמו לנחש את הטייפ של המשתנים לפי הקונטקסט שהם נמצאים בו, זה עובד מדהים, כאילו עם דברים כמו פרומיסס שיש לך צ'יינים של הרבה דנים וכאלה, הוא עדיין מצליח לעקוב איזה טייפ כל פרומיס מחזיר. ברגע שתעבדו עם זה, זה באמת מדהים. כאן אנחנו יכולים לראות בעצם שני דברים. קודם כל, למרות שהדבר היחיד שהוספנו לקומפיילר כאן, זה שנאים הוא מסוג סטרינג. זה הידע היחיד שהוספנו לו לעומת הגרסת ג'אבסקריפט. רואים שבגרסת ג'אבסקריפט הטייפ נמחק. אבל אם תעבור על המילה greeting, עם העכבר בטייפסקריפט, בחלון השמאלי, לא, על המילה greeting, לא על הפונקציה, על המילה greeting למטה, הוא בעצם אוטומטית, תודה, הוא בעצם אוטומטית הסיק שהמשתנה הזה הוא string, כי הוא יודע שיש פונקציה בשם greet,
הוא לא יודע מה היא מחזירה, אבל הוא יודע שהיא מקבלת סטרינג, היא משרשרת לו סטרינג, לכן הוא מסיק שהפונקציה תעבור על הפונקציה. הפונקציה היא מסטרינג לסטרינג, אז הוא יודע את זה, ואז שאני קורא לפונקציה, הוא מבין שהפונקציה הזאת מחזירה סטרינג, ואם נעשה בשורה חדשה greeting שווה 8, נרשום greeting שווה ל8 למשל, או ל-true. כבר עברה השעה שלו, צריך ללכת לישון. אתם רואים? תעביר את זה על ה... תעביר את האכבר על הגריטינג? קודם כל קראת על זה גריטינגס, אז הוא יצא כאלה שזה undefined, אבל תשנה אותו לגריטינג. השיטה הכי פולפרוף. תעביר עכשיו את האכבר, הוא אומר, can't convert number to string. למישהו, אגב, נניח שהייתי בכל זאת רוצה שהמשתנה הזה יחזיק או int או string. למישהו יש רעיון איך אפשר לעשות את זה? איך? קאסטינג, אוקיי, אז אפשר באמת לעשות קאסטינג, תרשום. היית מגדיר אותו ואז את העצמה. זה גם אופציה, אני לא בטוח שזה היה עובד, הוא הציע להגדיר את המשתנה ואז לעשות את העצמה הראשונה, לא, בסוגריים משולשים קאסטינג. כן, הסינטקס של סוגריים משולשים. סטרינג עם אס קטן. סבבה, הוא כנראה לא אוהב לעשות קאסטינג כזה, כי זה קאסטינג שברור לו שלא יצליח. יש אגב דרך לעקוף את זה, אבל בואו נעשה, קאסטינג זה באמת רעיון יפה. אגב, מי כאן חושב שזה רעיון טוב לכתוב קוד שהמשתנה הוא פעם סטרינג, פעם אינט? אף אחד. יופי. יופי, כל הכבוד. בוא תשנה את הטייפ של גריטינג שיהיה נקודותיים any. var greeting נקודותיים any שווה לגריט. עם A קטנה, לא, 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 אני מורה ואפר קייס. והופ, האירור נעלם. נכון, גם בטייפסקריפט קלאסים הם עם אותיות גדולות, כמו בג'אווה, הפרימיטיביים שזה number וstring ו-any הם עם אותיות קטנות. any הוא פרימיטיבי ו-any בעצם אומר לקומפיילר, לא באמת אכפת לי שתבדוק טייפים על הטיפוס הזה, מה שאני אשים בו זה בסדר. זה בעצם הדרך שלנו להגיד לקומפיילר, אני יודע מה אני עושה, אל תבדוק אותי לגבי המשתנה הזה. אז any הוא חשוב לזכור אותו, הוא יציל אתכם הרבה פעמים שאתם עוברים מ-JavaScript ל-TypeScript. בואו נתקדם לדוגמה הבאה, ולדעתי אנחנו כבר לקראת סוף הדוגמאות שלנו. הייתה שאלה בינתיים? כן. שתי שאלות. שתי שאלות, תצטברו. אחד, הטייפים לא יהיה את זה ב-ES6? והשאלה השנייה? והשנייה. מה השנייה? ויז'ואל סטודיו. אוקיי, אז קודם כל, שאלה ראשונה עם טייפ. אוקיי, אז הדבר הראשון זה אם באקמסקריפט 6 לא יהיה טייפים. לא, זה לא חלק מהסטנדרט טייפים. זה אחד החוזקות של טייפסקריפט לדעתי, שחוץ לזה שהוא מביא חלק מאקמסקריפט 6, הוא מוסיף לנו טייפים, אוטו-קומפליט, ריפקטורינג, זה בעצם מה שמייקרוסופט היה להם מאוד חסר, והם ניסו להוסיף. גם לדארט. גם לדארט. יהיה לך, תדע, פה, אבל זה יבוא רגע. והשאלה השנייה הייתה לגבי ה-type definitions, איך עושים שלוחצים על פונקציה וזה מגיע להגדרה שלה. WebStorm, פשוט קונטרול קליק על פונקציה, זה עובד. בוויז'ואל סטודיו אני גם חושב שזה קונטרול קליק, אני פשוט לא בטוח, אז תנסו בבית. עוד פיצ'ר שהוסיפו לטייפסקריפט בגרסת 0.9.5 לפני חודשיים, זה הגרסת בטא של ה-1.0, גם נכנס לדארט, מי שכאן מתכנת ג'אווה בטח מזהה אותו, ג'נריקס, אני יכול להגדיר טייפ עם פרמטר, כמו בג'אווה, הג'נריקס כאן גם נמחקים בזמן קומפילציה, אין כאן איזה בדיקה בזמן ריצה, והם בעצם מאפשרים לי לדאוג שבשימוש של קלאס מסוים או של פונקציה מסוימת, הטייפ יהיה קונסיסטנטי לאורך כל הפונקציה. זאת אומרת שאם כאן מישהו עשה new cage של monkey, הוא לא פתאום ישים בו משהו שהוא לא monkey. הוא לא יעשה לו put לחיה שהיא לא monkey. בוא נראה את זה בפלייגראונד. קונטרול K, השיטה הרגילה. אחלה. כן, אז אפשר לראות כאן בעצם שהקוד מיד התקמפל, אז נוכל לראות שכל הגנריק אינפורמיישן נמחק, זה רק משמש את הקומפיילר, ואם ננסה לשים בקייג' תנסה לשים בו איזה סטרינג,
וואו, אתה חמוד אתה. קודם כל, אתם יכולים לראות כאן כבר איזשהו אינטליסטנס. הוא ברגע שאורן התחיל להגיד, להקליד, אפילו באדיטור דמו הבסיסי שלהם, הוא הציג את הטייפ. מעניין למה הוא נותן, בוא נראה. באוטו קומפליט הוא כן זיהה, תעבור על זה שוב על הפוט שהתחלת להקליט. אגב, זה לא בדקתי בבית. אפשר לראות שהוא מצפה לקבל אנימל מסוג מנקי, משום מה כשמעבירים לו סטרינג הוא מקבל את זה. אוקיי, מצאנו באג בטייפסקריפט, גם להם יש באגים. אגב, אחד הדברים המעניינים זה ששימו לב שהפונקציה פוט מחזירה את דיס, ובגלל שאני אומר לו שהטיפוס זה KHD, נראה לי שאפילו הייתי צריך להגיד את זה, הוא יודע לעשות את זה מטייפ אינפרנס, אני יכול לשרשר עוד קריאה לפוט, והוא עדיין ידע, עד כדי זה שהוא לא זורק על זה או משום מה, הוא עדיין ידע להגיד לי שהוא מקבל אנימל מסוג מנקי. תפתח שוב את הסוגריים, נראה אם הוא לפחות באוטו קומפליט... לא, נקודה פוט של, פוט בסוגריים כאילו. כן, הוא עדיין מזהה שהטייפ של הקייג' הוא, ה-T שלו הוא מנקי. יש לו כאן קצת בג עם הטייפ צ'קינג, עדיין ריליס קנדידייט, לא גרסה 1.0. נעשה להם פייל לבג על זה. סבבה, עכשיו דבר אחרון נחמד בטייפ סקריפט, בפלייגאונד, תחזור אליו, יש כאן דרופ דאון, תלחץ על הדרופ דאון, יש לנו כאן... ממש ווקטרו נחמד, שמדגים לנו את כל הג'נריקס, קלאסס, מודיולס, כולל רייט רייסר. בוא נריץ רגע את הרייט רייסר, סתם אפליקציה ראשונה ככה שלמה בטייפסקריפט. בוא נראה כמה היא תופסת בטייפסקריפט לעומת הג'אבסקריפט, כמה הם הצליחו לקצר. יש כאן אפליקציה שלמה עם אינטרפייסים, קלאסים, טייפים, הכל, 320, וכמה זה תופס בג'אבסקריפט, בטח בערך אותו דבר, כי כאן יש גם טייפים, כאן אין. כן, פחות או יותר, זה אפילו קצת יותר ארוך בגלל כל הטייפים והאינטרפייסים, אבל יש לנו כאן בדיקה של הקומפיילר, בוא נריץ את זה רגע, נראה מה זה עושה, אפליקציה שמייקרוסופט הכינו לנו, כן, רן, ומסך לבן. בעצם איזשהו רייט רייסר מחשב כאן שבירה של קרני אור, אולי תקטיק קצת את החלון שנראה את זה, תמרכז את החלון. פשוט תגרור את התא בדיוק, הוא לא סוחב את ה... כן, זהו. אז הרייט רייסר הוא בעצם מחשב כאן איזשהו מצג תלת ממדי, אז אם אתם ממש רוצים לראות איך עשו פרויקט שלם של 300 שורות קוד עם חלוקה לקלאסים ומודיולים, דוגמה מעולה בטייפסקריפט פלייגראונד. נראה לי שאנחנו מגיעים לשלייד של הסיכום של הטייפסקריפט. יש עוד משהו או ש... כן, יש עוד משהו קטן. אז בעצם עוד כמה דברים שיש לטייפסקריפט שלא נדבר עליהם לעומק, אבל נזכיר שהם קיימים. אינאמס, אפשר להגדיר אינאמס שמספרים. אוברלואוד, אפשר להגדיר בג'אבסקריפט, הרי פונקציה יכולה לקבל משתנה, והוא יכול להיות פעם אינט ופעם סטרינג, כן. אינאמס זה רק מספרים, אינאם, הוא שאל אם אינאם זה רק מספרים, כן, אינאם זה רק מספרים, מיפוי מסטרינג למספר, בדרך כלל עוקבים, אבל אפשר להגדיר להם ערכים אחרים. האמת שאני פחות אהבתי את המימוש שלהם של אינאמס, בגלל זה אני גם לא מדבר איתו, הייתי מעדיף שזה יהיה כמו ג'אווה, שממש אפשר להגדיר שהוא שווה לכל מיני דברים, אבל אפשר להשתמש בשביל זה גם בקלאסים סטטיקים, במקום האינאם זה גם יכול לעשות העבודה לא רע. Overloads, אני יכול להגדיר למשל document.createElement. איזה סוג של אובייקט הוא מחזיר לי? document.createElement. בדיוק. document.createElement, אם אני אעביר לו div, יחזיר לי אובייקט div. אם אני אעביר לו span, יחזיר לי span element. לכן הם מאפשרים לי להגיד ככה. קודם כל אני יכול לעשות פונקציה שיכולות להיות לו כמה חתימות שהקומפיילר יזהה את כולן כחוקיות. נניח פעם מעבירים int, פעם עבירים סטרינג. עוד פיצ'ר מגניב שהקומפיילר מאפשר לי לעשות, בוא נראה את זה רגע, תפתח את הפלייגראונד. עובד, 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 עובד. אני יכול לעשות משהו שנקרא overload on constant. זה משהו שהוא קצת mind blowing. אני יכול להגדיר כזה דבר, בוא נגדיר סתם אינטרפייס גורילה. סתם שהוא יראה כרגע.
ואינטרפייס בבון. ובעצם אני אגדיר פונקציה שנקראת getMonkey, שלפי הפרמטר שלה, הקומפיילר ידע לפי איזה פרמטר אני מעביר לה, אם היא החזירה לי גורילה או אורן. אז בוא נגדיר פונקציה getMonkey, שמקבלת name. לא, פונקציה הכללית, getMonkey. בוא נגדיר את זה בתוך אינטרפייס, נניח נקרא לזה monkey אינטרפייס זו. אנחנו לא מגדירים כאן את הפונקציה עצמה, אנחנו פשוט מגדירים את האינטרפייס שלה, אינטרפייס זו, ובתוכו נגדיר getMonkey, שהוא מקבל name נקודותיים, בסוגריים name נקודותיים, והטייפ שלו יהיה פשוט הסטרינג גורילה, והוא מחזיר פשוט גורילה, לא, הוא פשוט אנחנו מגדירים אותו באינטרפייס, אנחנו לא ממשים אותו כאן, הוא מחזיר גורילה עם ג'י גדולה, את האינטרפייס שקדרנו קודם, נקודותיים גורילה. כן, צעשי, יחזיק לך את המיקרופון ואתה... כן, ככה הוא גם לומד, נקודה פסיק, ועוד אחד אותו דבר על אורן, בבורן. איך שהוא בבול הזה? והיינו פה, כן, אבל רצינו לראות אחד כזה. כן. כמו אפשר להגדיר את שניהם, ואז להגדיר את טיפוס עם בבון? אז אם הוא בבון, הוא מחזיר בבון. אה, יש אפילו עוד כמובן. ועוד דבר שאנחנו צריכים להגדיר לו, בעצם אנחנו אמרנו לקומפיילר, רק תגדיר לו נעים שונה מן הסתם, אנחנו אמרנו לקומפיילר שני דברים. אם מעבירים לך את הסטרינג גורילה, אם אתה רואה שמישהו קורא לגטמנקי בסוגריים גורילה, התוצאה היא בהכרח מהטיפוס גורילה. אם אתה רואה בבון, התוצאה היא בבון, אבל אנחנו צריכים להגיד לו מה קורה כשקוראים לפונקציה עם משתנה שהוא לא מכיר. ואז אנחנו נגדיר getMonkey שמקבל name נקודתיים string, והוא מחזיר any בשביל, האמת שגם ככה זה עובד, אבל any מי קטנה. יפה. אז זה בעצם, הדגמנו כאן שני פיצ'רים, overload, שבעצם מאפשר לנו להגדיר כמה חתימות של פונקציה, ובהינתן פרמטרים מהסוג XYZ היא תחזיר תמיד ערך מסוג מסוים, וגם overload on constant שהם הוסיפו את זה ב-0.9.0, שזה בדיוק עובד לדוקומנט.createElement. אם העברנו לו div, הוא יחזיר div. אם העברנו לגטמנקי את הסטרינג גורילה, הוא יחזיר את הטיפוס שלו יהיה גורילה. אגב, שימו לב שלא נוצר לנו כאן שום קוד, כל זה זה הגדרות לקומפיילר שיוכל לבדוק אותנו. הדיסטרקצ'רינג הזה, כאילו דרך הדבר שהוא נפוץ לזכות פונקציונליות, אז עכשיו אפשר לקבל אותו פה. כן, אגב, אורן דיבר על דאק טייפינג, גם זה עובד עם דאק טייפינג, אני יכול להגדיר כאן עוד מתודה. אני יכול להגדיר כאן עוד מתודה, נניח אני אקרא לה edMonkey, ואני יכול להגדיר שהיא מקבל monkey info, שהוא בעצם אובייקט שמכיל לי name string, ו-age-number. סבבה? עובד. למה הוא לא עובד? טוב, לא עובד. למה הוא רוצה? כן, כן, צודק. צריך להיות מוגדר ככה, כמו בהגדרה של אינטרפייס, עם נקודה פסיק ביניהם, לא עם פסיק. זהו, ואז אני יכול ככה להגדיר בעצם... במקום להגדיר עכשיו אינטרפייס של monkey info ולכתוב שזה, הטייפ של זה הוא monkey info, אני יכול בעצם לעשות מין inlining לאינטרפייס בתוך ההגדרה של הפונקציה. שימושי כשיש לנו פונקציה שהיא מקבלת איזשהו טיפוס עם המון שדות, ורק הפונקציה הזאת היא מקבלת ואנחנו לא רוצים להגדיר בשבילה כמה שדות האלה והפונקציה הזאת היא אינטרפייס מיוחד עם שמי שלו. טוב, נערת הגלגל חוזרת לסלייד האחרון של טייפסקריפט. טם טם טם. הלך לאיבוד המצגת? מצאנו אותה. אז דיברנו על אינאמים, על אוברלואדס, אמרנו שזה תומך ב-AMD ו-Common.js. מה זה? זה לא מנקי. עוד כמה מילים לפני שנסיים את ההרצאה. אז ראינו את TypeScript, ראינו שאפשר להתחיל להשתמש בה כבר היום, ליהנות גם מ-ES6 וגם מה-Optional Typings, שלא חייבים לצלול ישר פנימה, אלא אפשר להתחיל בהדרגה לעשות לזה מיגרציה.
יש עוד כמה אופציות להשתמש באקמסקריפט 6, יש קומפיילר של גוגל שנקרא טרסיור, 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 אני לא יודע איך מבטאים את זה, אז יצא לי מבטא צרפתי. הוא בעצם מממש המון, הוא מממש בערך חצי מהסטנדרט, הוא מממש קלאסים, מודולים, סימבולים, arrow functions, והוא בעצם מכיל בנוסף ל... בניגוד לטייפסקריפט שמייצר קוד ג'אבסקריפט ותו לא, הוא מכיל גם איזשהו runtime library שמממש את כל האינטליגנציה מאחורי פיצ'רים שצריכים, שהם לא רק synthetic sugar, כמו symbols. אז מצד אחד אפשר להשתמש בו כבר היום בשביל לכתוב קוד ES6 שמתקמפל לג'אבסקריפט של היום, מצד שני זה אומר שיש לכם איזה מטען של 100 או 200 קילובייט, אני לא זוכר את הערך המדויק, שאתם צריכים לסחוב איתכם עם התוכנית שלכם כדי שהיא תעבוד עם ES6, והיא גם, אם הגדרתם מתודה ב-ES6, לא בטוח שתוכלו לקרוא לה מתוך קוד קיים ב-ES5, כי יכול להיות שהיא מצפה לאובייקטים שהטרסיור הזה הגדיר לפי calling conventions שלו ואיך שהוא עובד פנימית. לגמרי, זה מצוין הטרסור בשביל לנסות לכתוב עם אקמסקריפט 6, עדיין לא הייתי רץ עם זה לפרודקשן, עם טייפסקריפט עכשיו שהגיע ל-1.0, אני עכשיו התחלתי להשתמש בו גם בפרודקשן, בהחלט ממליץ, חוויה נעימה עד כה. חלק מהדברים של ES6 כמו Maps, Sets, אפשר לקבל כבר היום בשימים, תחפשו אקמסקריפט 6 שים, יש מימושים שלהם, אפילו object.observe אפשר למצוא אותו בשים. עוד דבר שלא הזכרנו זה הוסיפו הרבה פונקציות לסטרינגים כמו starts with, end with, כל מיני פונקציות למודול של mass, אני אפילו לא זוכר כל מיני קוסינוסים וסינוסים יותר מתוחכמים. כן, אז את כל השטויות האלה אפשר לקבל עם שימים, אבל באמת את ה-core features, אז ברוך השם, ברך שמו של שימי. אבל המיגריישן, יהיה גרסאות חדשות של הבראוזרים, או יהיה קיבלו בבראוזרים כאלה? איך הפיצ'ר הזה התחיל לעשות את הרולאוט? אז איך אקמסקריפט 6 יתחיל לעשות את הרולאוט? הוא כבר התחיל, כבר ראינו בפיירפוקס arrow functions, בכרום ראינו סימבולים חצי עובדים, יש את הטבלה שהראינו קודם, אולי עוד פתוחה, שמראה שכבר חלק מהבראוזרים, אפילו חלק מהמובייל בראוזרים, תומכים בפיצ'רים. מציע לכם, איפשהו פה, מציע לכם בבית להסתכל וקצת לראות איפה המצב ממש עומד היום מבחינת פיצ'רים שאהבתם. אקמסקריפט שזה העתיד, ייקח כמה שנים טובות עד שכל הבראוזרים, כולל האלה של המובייל, יתמכו בהם. בדרך כלל זה לוקח שנתיים, שלוש, ככה, עד שדור של מכשירי אפל מתחלף. כמו אני שמחמש, כמו CSS3, לאט לאט אנשים, הטפטפנים רוצים קדימה לממש ורוצים, ובדרך כלל זה ג'אבסקריפט, הם ממש מממשים מהר, הרבה יותר מאשר זה, בדרך כלל הרבה יותר קל, כי גם יש היסטוריה כזאת, זה לא שאני ממציא את הגלגל מחדש, אז יש דברים, המון, רוב הדברים האלה כבר כתובים בשפות אחרות, פשוט עכשיו עושים ניקיון וסדר, והגיע הזמן שיעשו את זה, ושהגיעו לפה ינערו פנימה עוד כמה עשרות מיליוני מתחתים שחסרים ביקוש אדיר, וכולם רוצים עכשיו לעבוד בוויב, אז עכשיו אפשר גם לעשות את זה. אורן ואני נהיה כאן בהפסקה, תזכרו, אקמסקריפט, העתיד כבר כאן, כבר אפשר להשתמש בפיצ'רים גם לפרודקשן עם כלים כמו טייפסקריפט, Node.js גם תומך בחלק מהכלים. הסטנדרט בסוף השנה יהיה סופי, ותוך כמה שנים גם נוכל להשתמש בזה חופשי בבראוזרים נייטיבי בלי כל המידלוורים. אז מקווה שעשינו לכם תאבון ל-ES6 שהולך להגיע, ואולי גם קצת לטייפסקריפט. לגן החיות התנכי כנראה. ולגן החיות התנכי. אז slide the credits.